בעזרת השם נמשיך היום את המעשה מבין מלך ובית שפחה שנתחלפו. היום אנחנו מסיימים את הסיפור הזה, זה היה השיעור ה-12 בסיפור הזה, ברוך השם. וכמו שדיברנו קצת בעבר, הבן מלך הולך לחפש את עצמו. מה הכוונה שאנחנו אומרים, אדם מחפש את עצמו? מה הכוונה? שאדם מחפש את העצמיות שלו, את הפנימיות שלו. כי לכל אחד מאיתנו יש נשמה פנימית, והנשמה היא חבויה, היא נסתרת מאיתנו. וכל העבודה שלנו בעולם הזה זה לגלות אותה. כל המסעות, כל מה שעובר על כל אדם, בדרכים נפלאות מאוד ולא מובנות לנו בכלל, אנחנו לא מבינים אותם בכלל, אנחנו הולכים ומחפשים את הנשמה. מה הכוונה לחפש את הנשמה? לגלות אותה בתוכנו. שהכוח, האור של הנשמה מתגלה על ידי מחשבות, על ידי הרגשות. וככל שאדם זוכה, תודה רבה. ככל שאדם זוכה יותר לגלות את הנשמה, אז כל העולם שלו, הפנימי, וההסתכלות שלו גם החוצה, הכל משתנה. וכמו שאפשר לקחת דוגמה פשוטה, לפני שאדם יודע שיש בורא לעולם, שיש השגחה פרטית, שיש תורה, יש לו איזה מקום, איזה דרך, איך שהוא מסתכל על העולם, איך שהוא מסתכל על החיים. ברגע שאדם מגלה, ומגלה בתוכו את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, שיש תורה, שיש אמונה בהשגחה פרטית, הכל משתנה. אבל זה צריך לדעת, זה נקרא רק הצעד הראשון. ויש אין סוף מדרגות והשגות והבנות, כל פעם יותר ויותר להשיג את הקשר שלנו וההבנות איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. וזה נקרא לגלות את הנשמה. שאדם כל פעם מבין הבנות חדשות, ואז ממילא גם מגלה בתוכו הרגשות חדשות, עולם חדש לגמרי של רגש וחוויות פנימיות חדשות לגמרי, כל זה נקרא גילוי הנשמה. זה למעשה האדם מחפש את עצמו. בספרי המקובלים כתוב שיש בכלליות חמש מדרגות לדבר. בכלליות יש לזה חמש מדרגות של גילוי, שהם נקראים נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. בהתחלה האדם, המדרגות הראשונות שהאדם מגלה זה הנפש. אחרי הרבה זמן, ורבנו ארי אומר שבדורות שלנו מאוד מאוד קשה בכלל לעלות למדרגת רוח. זה רק, לא הרבה זוכים לעלות למדרגת רוח, בגלל הקושי של הדור שלנו. אז עולים למדרגת רוח, ומי שזוכה יותר, זוכה להשיג מדרגה שנקראת נשמה. ואחר כך השלמות זה חיה ויחידה. כל זה, כל המושגים האלה, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, זה נקרא מדרגות של הגילוי הנשמה האלוקית שבתוכנו. והנשמה האלוקית שבתוכנו זה הקשר עם הקדוש ברוך הוא. הסיפור שרבנו מספר פה, זה מההתחלה האדם חסר כל, לא יודע כלום, שזה חייב לעבור מציאות כזאת, בכל מיני בחינות, על כל יהודי ויהודי, שהוא בכלל לא יודע, בכלל לא יודע שיש את הקדוש ברוך הוא וכן הלאה. כמו, והזכרנו את זה שבוע שעבר, שאנחנו רואים את זה מהשורש הראשון של עם ישראל, שזה אברהם אבינו, רואים בהתחלה, הוא לא יודע שיש, מה מחנכים אותו, מה מלמדים אותו, שיש פסלים, יש עבודה זרה, כל השקרים שהוא ספג וקיבל במקום שבו הוא נולד, וכל החיים של אברהם אבינו זה מסע, זה הניסיונות שלו, והמסעות, והולדת יצחק וכן הלאה, כל זה, זה הכל מהלך שאברהם אבינו מגלה את הפנימיות, את הנשמה האלוקית שבתוכו. האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, זכו לעשות, להשיג את זה במדרגה כל כך שלמה, בשלמות ובמסירות נפש כל כך גדולה, והנחילו את זה לכל הדורות. לכל הדורות זה נקרא זכות אבות. מה זה זכות אבות? זכות זה מלשון של זיכוך. הם כל כך זכו להזדכך שהם המשיכו לנו את זה. כמו שהיום יש מושג שנקרא תורשה, שהאבא מעביר תכונות לבן. אז אנחנו רואים שיש קשר בין הדורות ועל ידי התכונות. וזה, השורש של זה, זה בעצם תכונות רוחניות שהאבא מקנה לדור הבא, לילדים שלו, אז הוא מקנה להם תכונות רוחניות. ואם יש אבא שמסר את הנפש על האמת, על האמונה, על הגילוי הפנימי שלו, של הנשמה האלוקית שלו, במסירות נפש גדולה מאוד, הוא יכול להעביר את זה לכמה דורות.
ככל שהאדם יותר מוסר את הנפש, כך הוא מעביר את זה יותר לדורות. אבל זה גודל העבודה של האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, שזכו לעשות את זה בשלמות כזאת גדולה, שהתחילו את זה לכל הדורות. עד ביאת משיח צדקנו, אנחנו עדיין קשורים עם האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. הפעולה שהם עשו לפני יותר מ-3,000 שנה בעולם הזה, עדיין הולכת ופועלת העבודה שלהם. ומדוע? מגודל הזיכוך שלהם. כי יש בזה כלל שכתוב הרבה בספרים הקדושים. ככל שהצדיק יותר מוסר את הנפש בשביל האמת, בשביל עם ישראל, בשביל נקודת האמת, הוא מעביר את זה, הוא לא פועל את זה רק בשביל עצמו, הוא מעביר את זה לדורות הבאים. וזה נקרא, הצדיקים במיטתם קרויים חיים. מצד מה הם קרויים חיים? מצד זה שהפעולה שהם עשו בזמן שהם היו פה בעולם הזה, עדיין ממשיכה לפעול, עדיין ממשיכה לפעול בעולם. אצל האבות הקדושים אנחנו יכולים לראות את זה, איך זה כל היסוד, כל היסוד של היהדות, זה תלוי באבות הקדושים. איפה אנחנו מוצאים את זה? בתפילת 18. יש לנו, היום יש לנו, אנחנו קוראים לזה תפילת 18, אבל ידוע יש 19 ברכות. יש בתפילת 18 19 ברכות. הברכה הראשונה זה ברכת האבות. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, וחותמים מגן אברהם. זה הכל קשור לאבות. ידוע שהגמרא, ונפסק ככה גם להלכה, אדם לא כיוון במגן אברהם, בברכה הזאת הוא לא כיוון, אחר כך הוא יכוון את הכוונות הכי גדולות כל הברכות. הוא אמר, ברוך אתה השם, מגן אברהם, פתאום הוא נזכר, לא כיוונתי. טוב, מעכשיו אני מתחיל לכוון, הוא נכנס לכוונות של רבנו הארי, הכי הכי גבוהות בעולם, עולה לעולם האצילות, בסופו של התפילה יבוא וישאל, רב, יצאתי ידי חובה או לא יצאתי ידי חובה? התשובה תהיה, לא יצאת ידי חובה. למה? כי לא כיוונת במגן אברהם, באבות. מצד שני, אדם כיוון במגן אברהם. מה זה כיוון? הוא יודע, הוא זוכר, אמרתי אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אני זוכר שאמרתי את זה, כיוונתי בזה. מאותו רגע ואילך הוא לא כיוון שום מילה בתפילה. הוא בא והוא שואל, יצאתי ידי חובה או לא יצאתי ידי חובה? התשובה היא כן. מדוע? כי אם אדם זוכר לקשר ולחבר את עצמו עם האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הזכות שלהם כל כך גדולה, הוא יצא ידי חובה בתפילה. אם הוא לא קישר את עצמו, לא משנה כבר מה עשית אחר כך, כבר לא יצאת ידי חובה. זה העבודה הגדולה של האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, שהנחילו לנו, לכל הדורות, הם הנחילו את הכוח של החיפוש. החיפוש שלהם היה כל כך עמוק ופנימי, ובכזה מסירות נפש גדולה, הם הנחילו לנו את זה. אבל כל יהודי הולך בדרך הזאת. כל אדם הולך בדרך הזאת, מהיהודי הראשון בעולם, אברהם, עד משיח צדקנו, משיח בן דוד, כל יהודי ויהודי צריך ללכת בדרך הזאת. כי כך סדר בריאת העולם. בריאת העולם זה, כל יהודי זה נשמה אלוקית, באה לתוך נפש בהמית, באה לתוך גוף. אנחנו באים לתוך הסתרת פנים, אנחנו צריכים ללכת ולהתמודד עם ההסתרה הזאת. אז כל הסיפור זה הניסיונות, המהלכים, המסע שהאדם היהודי עובר בדרך שעד שהוא מגלה. ועכשיו, אחרי כל מה שראינו, הוא מגיע לשלב האחרון. אבל כמו שהזכרנו בשבוע שעבר, הוא היה במדינה. ובירור המדינה, כמו שדיברנו על זה, זה נקרא בירור האמונה. ואז הוא תיקן תיקון ראשון שנקרא תיקון הגן. תיקון הגן זה תיקון ראשון בתיקון המדינה. עכשיו אמרו לו השרים של אותה מדינה, הם אמרו לו, אף על פי שראינו ממך דבר כזה גדול, שזכית והצלחת לתקן את הגן, עדיין בשביל דבר אחד אין ראוי לתת לך את המלוכה. ננסה אותך עוד בדבר אחד. ואם בזה תעמוד, אז אתה תוכל, אז באמת תקבל את המלוכה. דיינו, מה זה הכרה תקבל את המלוכה? תתגלה בתוכך הנשמה האלוקית, בשלמות. ואמרו לו, וזה הניסיון האחרון. היות שיש כאן כיסא מהמלך שהיה לפני הרבה דורות, והכיסא גבוה מאוד. ואצל הכיסא עומדים כל מיני חיות ועופות של עץ. ולפני הכיסא עומד מיטה. ואצל המיטה עומד שולחן. ועל השולחן עומד מנורה. ומן הכיסא יוצאים דרכים, והדרכים בנויים בבניין חומה. ואלה הדרכים יוצאים מן הכיסא לכל צד. ואין אדם יודע כלל מה העניין הכיסא הזה עם הדרכים האלה. אז מספרים לו שמהכיסא יוצאים דרכים, והם אומרים לו, הדרכים האלה לכל הצדדים הולכים וגם לכל המדינה. הם מתפשטים בכל המדינה הדרכים האלה.
ואחרי שהדרכים מתחילים לצאת מהכיסא ולהתפשט, על כל דרך ודרך יש חיה. וכגון, הם אמרו לו כגון שיש דרך אחת, שיש שם אריה של זהב. ואם ילך ויתקרב אדם אצלו, אצל האריה הזה, אזי יפתח את פיו ויבלענו. האריה הזה יטרוף את יבלע את האדם. ויש, ובכל דרך יש חיה אחרת. ואי אפשר להתקרב אל החיות שעומדים על הדרכים. ולהלן, להלן מתפשט יותר. יש דרך מהכיסא עד החיה, ומהחיה זה ממשיך להתפשט. רק באמצע הדרך עומדת החיה. והדרכים הולכים ומתפשטים בכל המדינה, ואין שום אדם בעולם שיודע עניין הכיסא עם כל הדברים האלה. מה זה החיות והעופות של עץ? מה זה הדרכים האלה שיוצאים מן הכיסא? ועל כן אמרו לו, תתנסה בזה. זה הניסיון שלך. אם תוכל לידע עניין הכיסא, אם אתה תוכל להסביר לנו, להבין, שאנחנו נבין מה זה העניין של הכיסא הזה, אזי ראוי אתה לקבל את המלוכה. והראו לו את הכיסא, וראה שהכיסא גבוה מאוד. והלך אצל הכיסא, והסתכל והתבונן, שזאת הכיסא עשויה מן העץ המיוחד. ומה זה העץ הזה? שאם העץ הזה פועל את הפעולה שלו, עכשיו הוא לא פועל, אבל אם הוא יפעל את הפעולה שלו, הכיסא, העץ של הכיסא, והכיסא, אזי כל העולם יתמלא בניגונים כאלה, שכל העולם כולו יחשוף וישתוקק אחרי הניגונים האלה, וכולם יתבטלו לקדוש ברוך הוא, למלכות השם. והסתכל וראה שחסר מן הכיסא למעלה, הכיסא חסר, חסר בו, יש בו משהו שחסר בו. וראה שלמעלה על הכיסא חסר שושנה. ואם היה לכיסא זאת השושנה, היה לכיסא את הכוח של הניגונים. כל מה שחסר פה עכשיו זה שהשושנה תעלה, שנמצא את השושנה ונשים אותה למעלה בכיסא. ואז הכיסא הזה יתחיל לנגד את הניגונים המופלאים האלה. והסתכל יותר וראה שזאת השושנה שחסרה למעלה, היא מונחת למטה מהכיסא, היא מונחת על הארץ. וצריכים לקחת אותה ולהניח אותה למעלה. וכשיניחו אותה למעלה, יהיה לכיסא את הכוח של הניגונים. כי המלך שהיה ועשה את זה, עשה את זה בחוכמה נפלאה מאוד, שלא יבין שום אדם עניין הכיסא. עד שיבוא חכם מופלג מאוד, שיבין את הדבר, ויוכל לכוון ולחליף ולסדר את כל הדברים כראוי, שיוכל לסדר את עניין הכיסא. וכשיסתכל עוד, ראה שאת המיטה, אמרנו לפני המיטה, יש כיסא. צריך להזיז אותה קצת להזיז אותה. וכן את השולחן צריך להזיז, וכן את המנורה על השולחן צריך קצת להזיז, וכן כל פרט ופרט שיש שם צריך קצת להזיז אותו ממקומו. ואז אחרי שנזיז כל פרט ופרט ממקומו, וניקח את השושנה, ונשים את השושנה מלמטה למעלה, אזי הכל יהיה בסדר הנכון והראוי. ועשה את זה הבן מלך, באמת עשה את זה, והתחילו כולם לנגן ניגון הנפלא מאוד, ועשו כולם הפעולה הראויה להם, ואז נתנו לו את המלוכה. וענה ואמר, אתה אני מבין שבאמת אני הבן מלך האמיתי. וזה מסתיים הסיפור. שהוא תיקן את הכיסא, אחרי שהוא תיקן, גילה את סוד הכיסא ותיקן אותו, אז עכשיו הוא זכה לגלות שהוא באמת הבן מלך האמיתי, וזכה להגיע לתיקון שלו, לתיקון השלם שלו. אז כמו שאנחנו קצת מכירים ורואים, הסיפור הזה, בפרט הסיפור של הכיסא, זה דבר מופלא מאוד, שרבנו, בסך הכל קראנו אולי 15 שורות, ורבנו בדרכו הנפלא מאוד, את כל סודות הבריאה, וכל סודות התורה, וכל דרכי התיקונים, הוא מלביש בתוך המילים האלה שקראנו. וחוכמה עצומה מאוד שהייתה לרבנו להוריד ולהלביש את כל התורה כולה, בכל הרובדים שלה, בתוך כמה שורות. עכשיו קצת נראה מה זה העניין של הכיסא הזה וכל הפרטים שרבנו מספר פה, שכמו שרבנו אומר, בזה תלוי כל התיקון של האדם. מכיוון שעכשיו שהוא תיקן את זה, הוא זכה להגיע לתיקון שלו. אז התיקון הזה, בזה תלוי בעצם התיקון השלם של כל אדם. באנו לעולם לתקן את עניין הכיסא. עניין הכיסא הזה, זה למעשה כבר כתוב בתורה. כתוב בתורה, כמו שאמרנו קודם,
התפקיד של כל אחד מאיתנו באופן פרטי, ושבכלליות עם ישראל זה לגלות את הקדוש ברוך הוא. העולם הזה זה הסתרת פנים, ניסיונות וקשיים, ואנחנו צריכים לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך ההסתרה. יש כוחות שמונעים אותנו, מונעים מאיתנו לגלות ולהתקשר ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים מהתורה מה הכוח הגדול ביותר בעולם שלנו שמונע מאיתנו לגלות את הקדוש ברוך הוא. השורש של כל כוחות הטומאה, כמו שהתורה ואחר כך חז"ל מגלים לנו, זה עמלק. הכוח של עמלק, יש לו בחינה רוחנית, יש לו גילוי בעולם הזה, והתורה, הקדוש ברוך הוא מעיד, מלחמה על השם בעמלק מדור דור. הקדוש ברוך הוא אומר, אני נלחם בעמלק. למה אני נלחם? למה הקדוש ברוך הוא אומר, יש לקדוש ברוך הוא מלחמה בעמלק? כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, האויבים שלי בעולם הזה זה עמלק. למה הם אויבים של הקדוש ברוך הוא? כי הם מסתירים מאיתנו את הגילוי של הקדוש ברוך הוא. כל מיני היצר הרע שיש בעולם זה הכל ענפים והתפשטות של כוח עמלק בעולם. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני אלחם בעמלק מדור דור, ואנחנו בעצם מגלים פה את המלחמה של הקדוש ברוך הוא בעמלק. לפני זה כתוב שעמלק זה המלחמה הראשונה כנגד עם ישראל כעם. עם ישראל יצא ממצרים, המלחמה הראשונה שלו, ויבוא עמלק וילחם בישראל. ואחרי המלחמה הזאת, הקדוש ברוך הוא נשבע, יד על כסייה, מלחמה לעמלק מדור דור. הפסוק הזה שאומר, יד על כסייה, מלחמה לשם, מה זה הכס הזה? מה הכוונה יד על כסייה? יד זה לשון שבועה. חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא נשבע, כביכול בידו. יש סיבה למה זה דווקא בידו. אבל מה זה העניין של כסייה? מה זה כסייה? כסייה זה כיסא השם. הכיסא חסר. הכיסא, כשאנחנו כותבים את המילה כיסא בצורה שלמה, אז זה כף סמך א', בתורה כתוב כף סמך, חסר א', לכן זה יד על כסייה, לא על כיסא, על כסייה. אומרים חז"ל, הכיסא איננו שלם. הכיסא איננו שלם, זהו כיסא, סוד כיסא הכבוד, וזה הכיסא שרבנו מדבר פה. עכשיו צריך להבין מה זה המושג הזה שהקדוש ברוך הוא אומר, הכיסא שלי לא שלם. מה, איזה כיסא יש לקדוש ברוך הוא שנקרא לא שלם? וגם שחז"ל מרחיבים לנו והם אומרים לנו שזה המושג נקרא כיסא הכבוד. מה הכוונה? שכיסא הכבוד איננו שלם, וזה הכיסא של הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו מדברים על מושגים רוחניים, התורה והחכמים היו משתמשים במשלים ובמושגים מהעולם הזה. כשאנחנו אומרים את המושג כיסא הכבוד, זה משל, זה לשון של משל שבא ללמד אותנו על איזשהו מדרגה ועולם ותיקון רוחני עליון. ומכיוון שאנחנו לא יכולים להבין בדברים רוחניים עליונים, לכן התורה והחכמים משתמשים במושגים מהעולם הזה כדי ללמד אותנו על דברים רוחניים. המושג הזה שנקרא כיסא הכבוד, משמעותו ופירושו דרכי ההתגלות של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לנשמות ישראל. כשאנחנו אומרים הכיסא שלם, וכמו שיהיה לעתיד לבוא, פירוש הדבר שתהיה התגלות שלמה של הקדוש ברוך הוא אל כל יהודי ויהודי, וזה הגאולה. הגאולה הזה תלוי בשלמות הכיסא. הכיסא שלם, כיסא הכבוד שלם, פירוש הדבר, שלמות ההתגלות של הקדוש ברוך הוא אלינו. למה זה דווקא נקרא, ההתגלות נקראת כיסא, זה נושא בפני עצמו, שכרגע אנחנו לא מדברים. לא נכנסים לנושא הזה. אבל מושג הכיסא אומר שהקדוש ברוך הוא מתגלה לנו בשלמות. כאשר יש מציאות של הסתרת פנים, ואנחנו עוברים ניסיונות וקשיים, והרבה פעמים קורה מציאות שאנחנו נופלים בדעתנו, נופלים לעצבות, נופלים לכעס, נופלים להרגשות לא טובות, כי כל ההרגשות הלא טובות, כל ההרגשה לא טובה שיש באדם, זה הסתרה פני השם. כשהקדוש ברוך הוא מגלה פנים אלינו, אז אנחנו נמצאים בשיא השמחה ובשיא האושר. כשהקדוש ברוך הוא מסתיר פנים מאיתנו, שם אנחנו נופלים לכל עולם הרגש השלילי. כל כעס, הקפדה, עצבות, חרדות, פחדים, ייאוש, הכל זה נובע מנקודה אחת, שהקדוש ברוך הוא לא מתגלה אלינו, לא מאיר את פניו אלינו, מזה אנחנו נופלים בכל החלישויות, כל הרגשות הלא נעימות. הכיסא שלם, המשמעות שלו, שהקדוש ברוך הוא מתגלה לכל יהודי ויהודי, לכל נשמה וישמה בשלמות. לכן כל הרצונות שלנו, כל הכיסופים, כל הגעגועים וההשתוקקות שלנו זה לשלמות הכיסא, שהכיסא הכבוד יהיה שלם, ואז יהיה שלמות של ההתגלות של הקדוש ברוך הוא אלינו,
וזה נקרא מדרגות הגן עדן. זהו, אנחנו כבר בגן עדן. אם הכיסא שלם, אז לא רק העולם הזה יהיה גן עדן. המקובלים אומרים, גם הגיהנום יהיה גן עדן. כי מה זה גיהנום? הגיהנום זה שהקדוש ברוך הוא לא מתגלה. הכיסא שלם, אז כשהכיסא הכבוד יהיה שלם, אז יהיה התגלות גם בגיהנום. יתר על כן, ראיתי, בשל שני מקובלים גדולים מאוד, עלה של שמו והחלמה, זה הרב אלישיב, הסבא של הרב אלישיב, ובעצם העמק המלך היה מגדולי תלמידי הארי, שתיהם כותבים חידוש מאוד גדול, מעניין מאוד. הם אומרים, לעתיד לבוא, איפה יהיה עיקר התגלות המלכות של הקדוש ברוך הוא? בגיהנום עצמו. זה נקרא להפוך את כל הרע לטוב. שגם בגיהנום עצמו יהיה כזה התגלות. מה יהיה בגיהנום? בגיהנום, רק ככה יש לשון. בספר עמק המלך, בגיהנום יהיה ניגונים וריקודים שכולם ירקדו וינגנו בכיסופים אינסופיים לקדוש ברוך הוא. אז זאת אומרת שהדבר הכי משתלם בעולם, שכיסא הכבוד יהיה שלם. אנחנו מחפשים הרבה דברים, אבל אנחנו צריכים למקד את החיפוש שלנו בשלמות הכיסא. ממילא זה פותר את כל הבעיות. כל הבעיות שיש בעולם שהכיסא לא שלם. מי גורם שהכיסא לא ישלם? זה התורה אומרת לנו. התורה אומרת לנו, זה המלא. כל כוחות היצר הרע שמסתירים מאיתנו את הקשר ואת המלכות של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא כוחות המלא, והם מסתירים מאיתנו. הם מונים, לכן הם מונים מהכיסא להיות שלם. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני נשבע, כי יד על כסיה, אני נשבע בכיסא שלי, שעכשיו הוא לא שלם, הוא לא כיסא, הוא כס, חסר האלף, חסר השלמות של הכיסא, ואני נשבע שעד שהכיסא לא ישלם, מדור דור, אני נלחם בעמלק. אז זה הבטחה לכל יהודי שהקדוש ברוך הוא יעזור לו במלחמה הפרטית שלו. אז עניין הכיסא, זה, שזה כיסא הכבוד, זה פירוש הדבר זה, שלמות ההתגלות של הקדוש ברוך הוא אלינו. כבר יש לימוד הלכה למעשה מזה שאנחנו חיים בעולם הזה, מתמודדים עם הרבה בעיות בעולם הזה. וברוך השם, לפני הגאולה, הקדוש ברוך הוא לא חוסך מאיתנו הרבה מלחמות, מצוקות, התמודדויות, אין ספור צמצומים מה שאנחנו עוברים לפני הגאולה. עם כל זה שאנחנו צריכים להתמודד עם זה, אבל הדעת האמיתית היא, שאדם יזכה לדעת שיש את הבעיות פה בעולם העשייה שאנחנו צריכים להתמודד איתן, אבל יש את השור של כל הבעיות. וככל שאדם יודע להתחבר עם השור של כל הבעיות, בזה הוא פועל לתיקון שלו והכללי הרבה יותר. ומה זה השור של הכל? שהכיסא לא שלם. יש לנו, צריך לדעת, השור של כל הבעיות שהקדוש ברוך הוא לא מתגלה לנו. והלכה למעשה זה אומר שאנחנו צריכים להפציר, לבקש מהקדוש ברוך הוא מעומק הלב, לבקש מהקדוש ברוך הוא מעומק הלב, תתגלה אלינו, תמלוך עלינו, תשלים את הכיסא שלך, כי ממילא צריך לדעת הכל נפתר. ברגע שהכיסא שלם הכל נפתר. ראיתי לשון בזוהר הקדוש, אחד הבעיות שלצערנו הרב אנחנו מאוד מאוד רואים אותם, אבל הזוהר אומר, אחת הבעיות הכי קשות לפני הגאולה, ואנחנו רואים את זה יום יום, אומר הזוהר הקדוש, זה עניין הזיווגים. אומר הזוהר, מאוד קשה לפני הגאולה למצוא את הזיווג האמיתי. לכן יש כל כך הרבה בעיות. דרך אגב, הזוהר אומר, גם כשמוצאים את הזיווג האמיתי, זה לא אומר שלא יהיה בעיות. זה, כי מדוע יש בעיות? אומר הזוהר הקדוש, כל דבר פה במציאות למטה, יש לו שורש עליון. יש למעלה, יש איחוד, כמו שיש קשר בין איש ואישה, זה נקרא שהנשמות שלהם מתקשרות ומתאחדות ביחד. עצם העובדה שהם חיים ביחד, בונים את החיים ביחד, זה נקרא איחוד הנשמות. יש למעלה איחוד קודש בריחו ושכינתי, גם למעלה יש חתונה למעלה, יש קשר למעלה. כמובן זה מושגים רוחניים, אבל אנחנו קוראים לזה האיחוד העליון, איחוד קודש בריחו ושכינתי. אומר הזוהר הקדוש, כשאין ייחוד למעלה, קשה מאוד שיהיה ייחוד למטה. לכן יש כל כך הרבה מלחמות והתמודדויות בעולם הזה בעניין של הזיווגים, בעניין של עד שאדם מוצא את הזיווג שלו. וגם שהוא מוצא את עצמו, וגם שהוא מוצא את הזיווג, אז כמה מיניות וכמה הפרעות יש על הדבר הזה. וגם לפני הגאולה, רבנו הארי אומר שגם יש בזה הרבה תיקונים. כרגע זה צריך שיחה שלמה בפני עצמה מהנקודה הזאת. אבל אומר הזוהר הקדוש, וזה פלא,
שהזוהר הקדוש כל כך הרגיש את הצער של הדור, של הדור שלנו, שאומר הזוהר הקדוש, שברגע שתתגלה מלכות השם והכיסא יהיה שלם, אז הזוהר מבטיח, כל אחד ימצא את הזיווג האמיתי שלו. זאת אומרת, שצריך, כבר הזוהר הרגיש, רבי שמעון בר יוחאי הרגיש, שאנחנו כל כך נצטער בעניין הזה לפני הגאולה, צריך לנחם אותנו ולהגיד לנו, אל תדאגו, שתהיה הגאולה, כל אחד ימצא את, את הזיווג האמיתי שלו. אז העניין הזה, אנחנו צריכים לדעת, שבד בבד שאנחנו מתמודדים עם החיים היומיומיים, עם הבעיות היומיומיות, אבל אנחנו צריכים לזכור, שיש שורש לכל, ועל כל פנים להתבונן בזה קצת, ללמוד קצת את העניין הזה, ובפרט להתפלל. להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. כשאדם מבין ששורש כל הצער וכל המצוקות, השורש הכל זה החוסר בשלמות הכיסא, שבעצם הכל זה תלוי בזה, שהמלכות של הקדוש ברוך הוא לא שלמה, ולא מתגלית בשלמות אלינו, זה השורש של כל הבעיות. אז אנחנו צריכים לדעת לעלות את התפילות שלנו, את הבקשות שלנו, אל הנקודה הזאת. להגיד לקדוש ברוך הוא, תמלוך עלינו, תתגלה, אנחנו מתגעגעים אליך, אנחנו מחכים לגילוי שלך. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות דבר נפלא. בפשטות, מן הסתם כל יהודי מבקש את זה. אבל פה צריך לבקש את זה בנקודת אמת. מה הכוונה בנקודת אמת? בכאב, בצער. כמו שאדם מרגיש את הכאב, שקורה לו חס ושלום איזה צער בחיים הפרטיים שלו, אז אנחנו מרגישים את זה, בלב אנחנו מרגישים את זה. חלילה יש איזה צער בתוך המשפחה, אסון, או לאדם עצמו, לא עלינו מחלות או דברים אחרים. האדם מרגיש צער ממה שקורה לו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שהדבר, אולי אחד מהדברים הגדולים ביותר זה, שנכאב ונצטער בחוסר מלכות השם, כמו שאנחנו מצטערים בבעיות הפרטיות שיש לנו. יתר על כן, כל הבעיות הפרטיות שקורות היום זה כדי לעורר אותנו להתבונן בנקודה הזאת, להבין שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו מתוך זה, ואומר לנו, תבקשו ממני מה אני רוצה, אני רוצה למלוך עליכם. וכי הקדוש ברוך הוא לא רוצה להתגלות אלינו, יותר משהעגל רוצה לנהוג, שהפרה רוצה להעניק, יותר משאנחנו רוצים את התגלות השם, הקדוש ברוך הוא מעיד, אני רוצה להתגלות עליכם, יותר ממה שאתם רוצים שאני, אבל יש דרך בעולם, אני רוצה שתבקשו את זה ממני, תבקשו את זה מעומק עומק הלב. אז זה נקרא עניין שהכיסא הוא לא שלם, שהכיסא הכבוד הוא לא שלם, הוא לא נקרא כיסא עכשיו, הוא נקרא כס, חסר לו האלף, וזה כיד על כס יד. היום, אתמול מישהו פגש אותי, וסיפר לי בכזה התעוררות הלב, שיש מלחמות בין המפלגות ומחלוקות ובמי לבחור וזה. אז אני, לא נעים לי, אבל בכלל לא ידעתי על מה הוא מדבר. לא ידעתי בכלל איזה מפלגות יש. אני יודע, מלפני שנים, שמסתבר שיש פה מפלגות חדשות. אחרי שהוא דיבר בכל הלהט, בכל ההתלהבות, והוא גם רצה כנראה לשכנע אותי באיזשהו כיוון, אני אמרתי לו בסוף, אחרי שהוא קצת התיישב בדעתו, אמרתי לו, תראה, אתה לא מבין, אני בכלל לא יודע על מה אתה מדבר. לא ידעתי בכלל שיש מפלגות חדשות ויש דרכים חדשות. אז הוא אמר, זה לא, הוא אמר לי, זה חוסר אחריות. אמרתי לו, כנראה שהיום להיות אחרי זה לדעת את כל המצב הפוליטי, המפלגתי. אמרתי לו, אני רוצה להגיד לך משהו. לא, הוא ידיד שלי, אז אנחנו מדברים בגלוי. אמרתי לו, אני רוצה להגיד לך משהו. עכשיו שדיברת בכזה התעוררות, בכזה התלהבות, אני אגיד, אתה עוררת אותי. אמר לי, למה עוררתי אותך? אמרת, עוררת אותי מה זה לבקש מהקדוש ברוך הוא שיגלה את המלכות שלו בשלמות. אני רואה שאתה כל כך מתלהב שמפלגה פלונית תזכה, אז אני רוצה להגיד לך, יהי רצון שיהיה לי כזה התלהבות והתפעלות הלב שהקדוש ברוך הוא יזכה. אנחנו צריכים, אנחנו באמת צריכים בקלפי, קלפי, אתם יודעים מה זה קלפי? קלפי זה אותיות קליפה. עכשיו אנחנו צריכים, אנחנו לא מדברים נגד הבחירות, רק כזה וורט באלמה. אז אנחנו צריכים בקלפי לבחור בקדוש ברוך הוא. באמת אנחנו חייבים לבחור בקדוש ברוך הוא. יש חיוב. למה? למה יש חיוב? כי אנחנו צריכים ללמוד ממי אנחנו נלמד במי לבחור. ממי ילמד אותנו במי לבחור? הקדוש ברוך הוא בעצמו מלמד אותנו במי לבחור. בואו נסתכל במי הוא בחר, ולפי זה נלמד במה לבחור. אנחנו אומרים, מה אנחנו אומרים בברכות התורה?
אשר בחר בנו מכל העמים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים. אנחנו צריכים לבחור בו עכשיו מכל מציאויות העולם הזה. אז עכשיו זה יום הבחירות, צריך להתחזק מאוד לבחור בקדוש ברוך הוא. זה נקודה, אמרנו את זה קצת בבדיחות, אבל העומק של הדבר זה שעכשיו שחושבים איך מתקנים את העולם. העולם זה אין סוף בעיות, כל יום פותרים, כל יום, היום, כל אדם, ביום מוצלח, אדם פותר 5 בעיות, הולך לישון רגוע אחרי כמה ימים של שיגונות, מה שעבר עליו, כל כך הרבה מאמצים ולחצים. הוא אומר, ברוך השם, פתרתי 5 בעיות, הולך לישון רגוע, קם בבוקר, ו-15 בעיות חדשות יורדות לעולם. זה נקרא, מחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. לפני הגאולה זה הנהגה, זה הנהגה שלפני הגאולה. ולכן, כל זה כדי לעורר אותנו להסתכל בשורש הדברים, להסתכל בעומק הדברים. ומה זה להסתכל? להבין שהבעיות, זה לא, אנחנו צריכים להתמודד איתם, כי אנחנו חיים בעולם הזה. אבל בהסתכלות יותר עמוקה, זה הנהגה שלמה שהקדוש ברוך הוא מנהיג עכשיו את העולם, והבעיות לא ילכו ויפטרו עד שלא יתגלם על שיח צדקנו. מה שאנחנו צריכים לעשות מצד זה, לבקש מהקדוש ברוך הוא ברחמים, בתחנונים, להגיד לקדוש ברוך הוא, תמלוך עלינו, תתגלה, להבין שהשלמות נמצאת פה, במקום הזה, בהתגלות המלכות של השם. כל זה, מה שעכשיו אמרנו, זה נקרא סוד הכיסא. סוד הכיסא זה התגלות מלכות השם. התגלות מלכות השם. ורבנו אומר שהכיסא הזה, כשהוא בשלמות שלו, הוא מנגן ניגונים מופלאים מאוד, שכל העולם משתוקק על הניגון, אחרי הניגונים האלה. מה זה הניגונים האלה? בתורה האחרונה שרבנו אמר בחייו, תורה חטא חלק שני, אז רבנו אומר שיש כינור, יש כינור אחד, לכינור הזה יש 72 מיתרים, והכינור הזה יש לו ניגון, שהניגון הזה נקרא שיר פשוט כפול משולש מרובע, וכשנזכה שהכינור הזה יתגלה, יתחיל לנגן ויתגלה הניגון, שנקרא שיר פשוט כפול משולש מרובע, לא יהיה כל העולם כולו, כל העולם כולו, בכל מקום, מארץ ישראל עד אנטארקטיקה ודרום אמריקה וכל המקומות, ובעודו הכל הכל, זה רק יהיה שירות ותשבוכות וכיסופים לקדוש ברוך הוא. והכל ברחמים, באהבה, בהתגלות חסדים עצומים. אז זה סוד הניגון. הניגון, כאשר השורש של הניגון, זה נקרא עולמות השמחה. השורש של הניגונים בקדושה זה עולמות השמחה. זה כשמתגלים ניגונים אמיתיים, כשמתגלים ניגונים אמיתיים, כל העולם מתעורר לבד לקדוש ברוך הוא. לא צריך לשכנע, לא צריך לעשות סמינרים. כשמתגלים הניגונים של השיר פשוט, כפול משולש מרובע, שזה מהכינור המופלא הזה של ה-72 מיתרים. למה זה 72? זה עין ב', כי זה שם קדוש שפה תתגלה הגאולה. כל העולם התמלא בכאלה רצונות בכיסופים, אפילו הנשיא של איראן יתחיל לזה, לרקוד ברחובות ולשלח מכתבים לנתניהו, יבקש לנו סליחה שחשבתי להשמיד אתכם. אז יש ידוע שרבנו גילה לרבי נתן פעם את כל סדר הגאולה, כל השתלשלות הגאולה. ורבי נתן כתב את זה, כידוע, וזה עובר מדור לדור, ואנחנו לא יודעים היום איפה זה נמצא, וזה נקרא מגילת סתרים. וזה הבעיה בברסלב, במשך כל ה-200 שנה היה את המגילת סתרים. לפני כמה שנים היה יהודי שהגיע למגילה הזאת, פתח אותה והתחיל ללמוד אותה, הוא הלך לכמעט לכל זקני ברסלב, וסיפר להם מה כתוב שם, מי שלא ידע, ושאל אותם שיסבירו לו מה כתוב במגילת סתרים. אז יש גילויים, יש לנו דברים שאנחנו יודעים מתוך המגילת סתרים. אז הרבה דברים אני לא יודע, רק דבר אחד אני יודע, שרבנו גילה שמה כתוב במגילת סתרים? משיח יכבוש את כל העולם במלחמות שלו. אז הוא אומר כך, אז הוא אומר שהוא ראה שבמגילת סתרים הסכימו איתו זקני ברסלב על הדבר הזה, שמשיח צדקנו יגלה כאלה ניגונים ובזה הוא יכבוש את כל העולם כולו. לא צריך מלחמות, לא יצטרכו מלחמות. התגלו הניגונים של הכינור, של העין בית מיתרים, בניגונים האלה כל העולם כולו יחשוף אחרי הקדוש ברוך הוא בכאלה כיסופים, וככה תבוא הגאולה. יהיה רצון שנזכה לזה. אז זה הכיסא שלם, זה נקרא השלמות של הכיסא והתגלות הניגון.
אבל רבנו אומר, מהכיסא הזה יוצאים דרכים. יוצאים דרכים לכל הכיוונים, ומתפשטים בכל המדינה, ועל כל דרך ודרך, יש חיה. ואם אדם רוצה ללכת בדרך הזאת ולהגיע לכיסא, הוא לא יכול להגיע לכיסא. למה הוא לא יכול להגיע לכיסא? כי החיה מונעת את זה ממנו. אם הוא יתקרב לחיה, היא תבלע אותו. החיה תבלע את האדם. מה זה הדרכים האלה והחיות האלה? בסיפור אחר, מעשה מבעל תפילה, אז הרבנו מספר שם שהבעל תפילה, שזה מרמז על עניין הצדיק, הוא ראה לנדקארט. לנדקארט זה מפה. הוא ראה מפה, והוא ראה מפה מופלאה מאוד. הוא ראה מפה שכתוב שם כל הדרכים שעולים מארץ לשמיים. הדרך שאליהו הנביא עלה מארץ לשמיים, הדרך של חנוך עלה מארץ לשמיים, כל הדרכים שעולים מארץ משמיים. זה נקרא הסוד הלנדקארט. מסביר רבי נתן בספר עלים לתרופה, מה זה עניין הלנדקארט? הוא אומר, הלנדקארט זה השגה. זה השגה רוחנית של צדיקים יחידים שהיו במשך הדורות, ממשה רבנו, אחר כך רבי שמעון בר יוחאי, ועוד צדיקים יחידים בדורות, שהקדוש ברוך הוא גילה להם את כל דרכי התיקונים של כל אדם ואדם וכל נשמה ונשמה. והתיקונים הם, זה לעזור לאדם לחזור לכיסא הכבוד. כמו שיש התגלות, כיסא הכבוד בכלליות, השורש של הנשמות של עם ישראל, של היהודים, של כל אחד מאיתנו זה בכיסא הכבוד. מה הכוונה השורש שלנו בכיסא הכבוד? השורש שלנו זה בהתגלות, בקשר ובחיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. אבל אחרי חטא אדם הראשון ובמשך הדורות, כל אדם ואדם שנמצא בעולם הזה התרחק מהמקום הזה. אנחנו התרחקנו מכיסא הכבוד. ואיפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בארץ, אנחנו נמצאים בארציות, במציאות של הסתרת פנים. מה העבודה והתפקיד שלנו? העבודה והתפקיד שלנו זה לחזור לכיסא הכבוד. לחזור למדרגת הגילוי פנים עם הקדוש ברוך הוא. כמו שיש גילוי כללי של כיסא הכבוד, כך יש גם עבודה פרטית לכל אחד ואחד מאיתנו לחזור לכיסא הכבוד. אלה כל הדרכים העולים מארץ לשמיים, זה כל הדרכים של התיקונים, שכל יהודי ויהודי צריך לעבור, וכל מה שהוא צריך לעסוק ולעבור בעולם הזה, עד שהוא יזכה לחזור לשמיים, זה הכוונה לכיסא הכבוד, למדרגת הגילוי. וזה גם מה שרבנו אומר פה. כל הדרכים היוצאים מכיסא הכבוד ומתפשטים במדינה, זה הכוונה כל הדרכים של כל נשמה ונשמה, לכל יהודי ויהודי, לכל איש ולכל אישה, לכל נשמה יש דרך פרטית ומיוחדת שלה, שאם האדם יזכה ללכת בדרך הזאת, הוא יעלה מהמקום שבו הוא נמצא ויזכה לחזור לכיסא הכבוד. אבל רבנו אומר שעל זה יש חיות שמונעות, על כל דרך ודרך יש חיה שמונעת מהאדם להגיע לכיסא הכבוד. בעניין הזה של הדרכים האלה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, בעל ספר עלים לתרופה, אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ורבנו ז"ל ידע את כל הנשמות מיום ברו אלוקים אדם על הארץ, ואת כל התיקונים שלהם, ואת כל הגלגולים שלהם, וכל מה שצריך לעבור אליהם עד שיזכו להגיע לתיקון השלם שלו, ורבנו ידע את כל הנשמות מבריאת העולם ועד הגאולה. ואת כל הדרכים שלהם. שזה עניין הדרכים היוצאים מהכיסא. הדרכים היוצאים מהכיסא זה בעצם הדרכים שאנחנו, כל אחד, יש לו את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו. מה הוא צריך לעשות בעולם הזה? מה הוא צריך לעבור בעולם הזה כדי לזכות לחזור לכיסא הכבוד? אבל יש חיות שמונעות מאיתנו. מה זה החיות? שבכל דרך ודרך, החיות זה המניות, זה הקשיים והבלבולים שעוברים על האדם בחיפוש דרך האמת. אז זה כתוב בתורה בפרשת בראשית, שבשעה שהקדוש ברוך הוא גירש את אדם הראשון מגן עדן, הציב על הדרך לגן עדן את להט החרב המתהפכת. מה זה להט החרב המתהפכת? להט החרב המתהפכת זה כל הבלבולים, המניות, ההסתרות שיש לכל אדם ואדם, מה הוא צריך לעשות כדי להגיע בחזרה, כדי לחזור. זה החיות שמונות את האדם, זה בלבולים שעוברים על האדם. עיקר הבלבולים זה, או הכוח המפריע והמונע מאיתנו ללכת בדרך האמת ולהגיע לתיקונים, אז אומר רבנו, עיקר הבלבולים זה מה שהיצר הרע מצליח לבלבל את המחשבה שלנו, שאין לנו מחשבה אמיתית ומבוררת מה אנחנו צריכים לעשות. יש
יש שתי מדרגות בכוחות המחשבה של האדם, יש שתי מדרגות כלליות. אחד זה נקרא שכל, אחד זה נקרא מדמה. רבי נתן מסביר בהלכות הלכות שמדמה לא המשמעות של מדמה דמיונות. זה לא הכוונה שאם אני חושב עכשיו שפה מעבר לדלת יש איזה דוב ולידו אריה, זה יקרה שיש לי מדמה. לא, זה דמיונות, זה לא מדמה. מדמה זה עצמו, זה השכל של האדם, זה החוכמה של האדם. אומר רבי נתן, המדמה לא מתוקן ולא מבורר. מה הכוונה שהמדמה לא מבורר ולא מתוקן? החוסר תיקון של המדמה זה שאנחנו לא יודעים את האמת, מהי בדיוק האמת. מה זה נקרא מושג האמת? אמת זה מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. מה אנחנו צריכים לעשות כדי לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא, זה נקרא השכל האמיתי, זה האמת. אנחנו בעצמנו לא יודעים מה בדיוק הקדוש ברוך הוא רוצה. יש בחינות שאנחנו כן יודעים. אנחנו יודעים שאנחנו מגיעים לשבת, אז הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנדליק את האור שלה, את האור. יש דברים שאנחנו יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אבל ככל שהדברים הולכים יותר להתמקד בדברים פרטיים בחיים שלנו, בפרט בכל מיני התמודדויות ושאלות יומיומיות, מה עלינו לעשות כדי באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא ולתקן ולעשות את רצונו, פה יש טשטוש גדול מאוד, יש ערפל, הרבה פעמים יש ערפל, אנחנו לא יודעים באמת מה נקודת האמת. זה נקרא, כדי לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, זה נקרא בירור המדמה. ורבנו אומר, לפני שרבנו נפטר, אז הוא השאיר צוואה. התורה האחרונה שלו זה נקרא צוואה. ואז הוא אמר, בלשון הזאת, רבנו אומר, וצריך לבקש ולחפש מאוד מאוד צדיק כזה שיוכל לעזור לאדם לברר את המדמה. ופה יש נקודת בירור מאוד מאוד חשובה. רק, רבנו אומר, ורבי נתן מאוד מעריך על זה בליקוטי הלכות ובשאר הספרים, רק צדיקים יחידים בדורות, צדיקים מאוד מאוד גדולים, יודעים באמת להוליך אותנו בבירור המדמה. הדבר הכי קשה בעולם זה שהאדם ידע בדיוק מה הוא צריך לעשות כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה לא הבנה של תלמיד חכם, של רב, של מקובל, של אדמור, זה לא קשור לזה. זה הרבה הרבה יותר גבוה מכל המושגים האלה. זה השגה כל כך גבוהה שהבנו אומר, זה נקרא השכל של יחידה ביחידה. זה להשיג השגות נוראיות מאוד, משורש כל העולמות ועד סוף כל העולמות, כשהצדיק משיג את זה, הוא באמת יכול להדריך כל יהודי ויהודי ללכת בדרכים האלה, שיזכה להגיע לכיסא הכבוד. מדוע? מכיוון שכל מה שאנחנו משיגים ויודעים, זה לא קשור בכלל לשכל הזה. אנחנו יודעים שכל מאוד נמוך, מאוד פשוט, מאוד של העולם הזה. לדעת את דרכי התיקונים של כל יהודי ויהודי, אז אומר הרב מקומן, אין דבר נעלם יותר מהדבר הזה. ועד רבה, וגם צריך לדעת, שכמעט כל מה שאנחנו יודעים בדברים האלה, בדרך כלל האמת הפוכה. זה כל כך עמוק הדבר הזה. יש סיפור שידוע שאחד הצדיקים שידע מכל זה, זה הבעל שם טוב. אז יש סיפור בספר שבחי הבעל שם טוב, שפעם בא אל הבעל שם טוב רב אחד, הוא היה רב של כמה עיירות, מורה הוראה, פוסק, והוא זכה להתבטא לבעל שם טוב. הוא בא לבעל שם טוב, הוא אמר לו, כבוד הרב, תגיד לי מה התיקון שלי. הוא היה כבר, אתה מתחכם. אז הבעל שם טוב שידע מה שהשיג, מה שהשיג, אמר לו, התיקון שלך זה להיות עגלון. תעזוב את הרבנות, תזכור עגלה וסוס, לך תקנה עגלה וסוס, תתחיל להסיע אנשים וחבילות ממקום למקום. הוא הסתכל בתדהמה, אבל הוא שתק וקיבל על עצמו. אז הוא קיבל על עצמו והלך להיות עגלון. אבל כשהוא יצא, הבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, שזה שהוא זכה לקבל את זה, עכשיו הוא יוכל להגיע לתיקון שלו. איך זה, מה זה קשור זה לזה? זה נקרא ההסתרות שיש בדרכים מהמדינה לחזור לכיסא הכבוד. והמניות זה החיות. רבנו מרמז, יש סיבה שרבנו מרמז זה בעניין של החיות, כי החיות זה בלבולי הדעת, הבלבולים של הדעת, שאנחנו לא יודעים מה האמת, אנחנו לא יודעים איפה האמת. ולא רק שאנחנו לא יודעים, אנחנו גם לא יכולים לדעת. אז אם כך, מה יצא? אז זה מה שרבנו אמר לנו בתורה האחרונה. רבנו אמר, וצריך לחפש ולבקש מאוד מאוד צדיק הזה שיוכל להוליך אותו בדרך של בירור המדמה. ואנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא פוגעים חס ושלום בכבוד אף אחד. כל אחד כבודו במקומו, ובדרך כלל כולם הרבה יותר תלמידי חכמים מאיתנו, יותר מתוקנים במידות מאיתנו, אנחנו לא פוגעים באף אחד חס ושלום. אבל בנקודה הזאת, לא מדרך של פגיעה בהם, אלא בדרך של בירור והבנה. אנחנו צריכים לדעת,
זה רק צדיקים יחידים בדורות ידעו את הסודות האלה, ידעו כזה עומק איך להוליך את האדם בדרך שלו. והלכה למעשה היום, שאנחנו, מה אנחנו יכולים לעשות הלכה למעשה כדי לזכות ללכת בדרכים האלה? אז זה מה שרבנו אמר, וצריך לחפש ולבקש מאוד, ורבנו בעצמו גילה, רבנו גילה, עד ביד משיח צדקנו, הכל תלוי בי, הכל תלוי בהתקרבות אליי, בהתקשרות לתורה שלי, לעצות שלי, לדעת שלי, כל התיקונים תלויים בדבר הזה. צריך לדעת, ידוע שיש קושיות, איך רבי נחמן מברסלב אמר על עצמו כאלה דיבורים, הוא אמר שהכל תלוי בו, בראש השנה שלי הכל תלוי, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, בני ובן משיח הם חילוק, כאלה דיבורים שנשמעים, לכאורה של גאווה, אבל צריך קצת להתבונן, צריך קצת להתבונן. רוב הדיבורים האלה, זה כתוב בספר חיי מוהר"ן. רבנו אמר את רוב הדיבורים, רבנו אמר את זה בחודשים האחרונים של חייו, ורבנו ידע שהוא נפטר מן העולם. רבנו היה כל כך חכם, מישהו חושב שעכשיו הוא יודע שהוא הולך להיפטר מן העולם. מישהו חושב שרבנו אמר את כל הדיבורים האלה שלפני פטירתו יתנו לו קצת כבוד, האנשים שהיו איתו, זה השמחה שלו, הוא לא יודע שהוא הולך לתת דין וחשבון, עולה לכיסא הכבוד. רבנו לא היה צריך את הכבוד הזה, צריך להבין. רבנו היה במקום רוחני כל כך גבוה, שהצדיק לא צריך שאנחנו נתפעל מגדולתו. רבנו גילה לנו את כל הדברים האלה שאנחנו נדע, זה טובה בשבילנו, שאנחנו נדע את האמת, שאנחנו נדע שצריך לחפש מאוד מאוד, זה לא פשוט, לגלות את הצדיקים האלה שיכולים להוליך אותנו בכל הדרכים האלה. ולא רק זה, מי יודע בכלל אפילו שיש כזה סיפור בעולם? בכלל שיש סיפור כזה של כיסא, עם דרכים ועם חיות. אז מי שסיפר לנו את הסיפור הזה, הוא גם יודע איך להוליך אותנו בכל הדרכים האלה. לכן, הלכה למעשה זה להתקרב אל הדעת, אל העצות, שהאדם, ברגע שאדם זוכה להגיע לרבנו, והוא מבקש שם על הציון של רבנו, רבנו, אתה אמרת את כל מה שאמרת, אני לא חייבתי אותך להגיד את זה, שאתה תעסוק בתיקון הנצחי שלי. לא אמרתי לך תגיד את זה, אתה אמרת את זה. אז הגעתי, תעסוק בזה. כשאנחנו מגיעים, כשאנחנו מגיעים לצדיק, אז אנחנו צריכים לדעת שהצדיק באמת הלכה למעשה, באמת מוליך אותנו. כל מה שקורה לנו, כשאדם היה אצל הצדיק, בפרט שהוא קצת מתחזק בתפילה, בהתבודדות, מגלה רצונות טובים ואמיתיים לפני הקדוש ברוך הוא, יש בזה כלל, הרבה פעמים שמעתי את זה מזקני ברסלב, יש בזה כלל גדול מאוד, תדע לך, שכל מה שקורה איתך מאלף עטף, אם אתה רוצה לדעת מי השם בזה, השם בזה רבנו. אם יש לך טענות כנגד מה שקורה לך, אז במקום לריב עם הסביבה שלך, תקנה כרטיס, תיסע לאומן, עכשיו הכרטיס זול בחורף, כרטיסים זולים, תיסע, תבוא לציון, תגיד תיקון הכללי, תן פרוטה לצדקה, תגיד לרבנו, רבנו, אתה אשם בכל. אתה אשם, אתה אחראי על כל מה שקורה איתי. מדוע? כשאנחנו מתקרבים לצדיק, הוא מתחיל להוליך אותנו בדרכים האלה. הדרכים האלה הם דרכים עם המון הסתרות, עם המון תמיות, עם המון פליאות עצומות. אנחנו הרבה פעמים לא מבינים בכלל מה קורה פה, למה קורה כל הדברים האלה. אבל צריך לדעת שיש פה, אנחנו צריכים ללמוד איך להתמודד עם הדברים. אנחנו חיים פה בעולם הזה. אבל לא לשכוח שאם אנחנו הולכים בדרכי הצדיק, אלה הדרכים של תיקון הנפש הנצחי שלנו. אין פה טעות, אין פה פספוס בשום דבר. ראיתי לשון של הרב מקומרנה בספר שנקרא אוצר החיים. כתב, אומר הרב מקומרנה, סוד תיקון הנשמות הוא כל כך מופלא, אנחנו לא מבינים בזה שום דבר. אז הוא מספר שם, הרב מקומרנה מספר, היה צדיק לפני בערך 200 שנה, רבי יונתן אייפשיץ, שכתב את הספר הידוע יערות הדבש, היה צדיק עצום ונורא. והיה עליו מחלוקת. ממי היה עליו מחלוקת? מגדולי הצדיקים היה עליו. ואחד מהצדיקים שחלק עליו, הוא מחבר אחד המפרשים הכי ידועים של הגמרא, הפני יהושע. הפני יהושע היה אדם קדוש מאוד. הרב יונתן אייפשיץ היה אדם קדוש מאוד. והפני יהושע חלק עליו. אומר הרב מקומרנה, מי יבין? מי יבין? איך הקדוש ברוך הוא סיבב סיבות שהפני יהושע יחלוק על רבי יונתן אייפשיץ. הוא אומר, אנחנו לא מבינים שום דבר בדבר הזה. הוא אומר, רק אני מאמין באמונה שלמה שלעתיד לבוא אנחנו נראה שזה מה שמצמיח את הגאולה. ובביא תיקון כל הנשמות, אי אפשר להבין את זה. אומר אדם כאן, אנחנו לא יכולים להבין איך יכול להיות שצדיק כזה גדול חלק על כזה צדיק גדול. זה דוגמה לאי ההבנה שלנו. אנחנו לא מבינים בזה. אז מה אנחנו צריכים לעשות בזה? וזה ההתחברות לדעת שהתפילות, ההתחברות עם הצדיק,
לבקש מאוד שיהיה לנו, שהקדוש ברוך הוא יגלה לנו את הדעת האמיתית, לא למרוד, לא להתנגד להנהגה שלו, לא להתנגד למלכות שלו. אדרבה, למה שקשור להשתדלות שלנו, אנחנו משתדלים לתקן, משתדלים לעשות. אבל בפנימיות של הלב שלנו מאוד מאוד חשוב. כל הזמן לקבל באהבה, בשמחה. למה באהבה, בשמחה? כי אם אנחנו מחוברים עם הצדיק, אנחנו ודאי הולכים לכיסא הכבוד. אז זה השמחה שלנו. וזה אנחנו שמחים. כי בוודאי אנחנו הולכים לתיקון שלנו, הפרטי שלנו ושל כלל עם ישראל. אז זה מה שרבנו אומר, זה סוד הדרכים. זה הדרכים הפרטיות והמיוחדות של כל אחד ואחד. ואם אדם יש לו קושיות, למה זה קורה כך, צריך לדעת, לכתחילה, להבין, כשמבינים את סוד הכיסא, סוד הדרכים, אז המסקנה הראשונה מזה שאין קושיות. למה אין קושיות? כשאדם לא מבין שום דבר, אין לו קושיות. אם ניקח ילד בכיתה א' ונגיד לו משהו מפיזיקה גרעינית, אז אתם יודעים, אם הוא ילד טוב, מחונך, הוא יישב, הוא יקשיב. אבל מה, ואם הוא קצת חכם, זה מישהו, הוא לא מבין כלום. לא יודע, דיברו איתי בכלל באיזה מושגים שאני לא מבין. בדרכי התיקונים אנחנו לא מבינים כלום. אנחנו רק יודעים את ההוראות, ההלכה למעשה, שהצדיק אומר לנו, אני מוליך אתכם בדרכים האלה. אני סיפרתי לכם את הסיפור הזה שתבינו מה אתם עושים בעולם הזה. אתם הולכים בדרכים לכיסא הכבוד. אבל זה צריך בד בבד לדעת, מקבלים את זה באהבה, נלחמים על זה, זה לא קל. בדרך צריך האדם לעבור הרבה שפיכות דמים. בתוך הלב שלו, בתוך הנשמה שלו, אדם עובר הרבה שפיכות דמים. זה אחד מסימני האמת, הרבה פעמים שמעתי זה מזגני ברסלב, אחד מסימני האמת, שאדם ידע שהוא הולך בדרך האמת, אם הוא מרגיש שהוא עובר שפיכות דמים. אם אתה עובר שפיכות דמים, אז זהו. אם כך, אתה בתלמוד תורה של רבי נחמן ברסלב. זה ודאי שאתה בתלמוד תורה. אם עברת קצת, אתה בכיתה א', אתה מתחיל לעבור יותר, עלית לכיתה ב', וכן הלאה. זה הולך על הדרך הזאת. כי זה דרך התיקון. רבנו כתב את הדבר הזה. אז אבל בד בבד גם צריך לדעת, ודאי שנגיע לאמת. זה נגיע. זה הכל, יש פסוק, וצריך כל הזמן להתחזק בפסוק הזה. יש פסוק בספר איוב, קץ שם לחושך. לכל חושך יש קץ. הקדוש ברוך הוא כבר גזר. על החושך הזה, שבתאריך הזה, במקום הזה, זה ייגמר, יתחיל אור גדול, ואדרבה. מתוך יתרון האור, מן החושך, שיתגלה לאדם אור גדול מאוד. וזה מה ששייך לנו ללכת בדרכים. אנחנו לא יודעים, ואנחנו, אין לנו מושג באמת באיזה דרכים מוליכים אותנו, באמת מה נעשה איתנו. מה כן אנחנו יודעים? שאנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה ברחמים. שאנחנו צריכים לקבל את זה באהבה, לקבל את זה בשמחה, וכל הזמן, כמו שרבי נתן כותב את זה הרבה, להיות מחוברים עם הצדיק. כשאנחנו מחוברים עם הצדיק, אז אנחנו ודאי שזה הדרכים. כי זה היסוד. ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, זה מוליך אותנו בדרכים האלה. אז זה מה שרבנו אומר, זה הכיסא עם הדרכים. אבל רבנו אומר שכל זה, הכיסא והדרכים והניגונים, הכל זה רק הכנה. איפה שלמות תיקון הכיסא? שלמות תיקון הכיסא זה בסוד השושנה. הבן מלך האמיתי, וזו הייתה ההשגה שלו. אז לפני התיקון השלם צריך להשיג את ההשגה של השושנה. השושנה נמצאת על הארץ. השושנה נמצאת על הארץ, והבן מלך האמיתי השיג שכדי להביא את הכיסא לשלמות שלו, צריך להעלות את השושנה ולשים אותה למעלה על הכיסא. וכשהוא העלה את השושנה למעלה, הכיסא הגיע לשלמות שלו. כי עיקר תיקון הכיסא, וזה עיקר תיקון העולם, בכלליות ובפרטיות, תלוי בתיקון השושנה, בסוד תיקון השושנה. אז קצת צריך לפתוח, להבין, מה זה העניין הזה שנקרא, שרבנו אומר, העניין של תיקון השושנה, שהכל תלוי בו. אנחנו נגיד הקדמה קצרה, שבעבר גם דיברנו על על הנקודה הזאת ועל היסוד הזה, אבל זה כל הזמן צריך כל פעם בירור חדש ועוד הבנות, כי למעשה זה, מה שעבדנו עכשיו זה הסוד השושנה, זה תיקון השושנה. הזכרנו בעבר את מה שהרמח"ל כותב בתחילת הספר מסילת ישרים. הרמח"ל כותב שלא נברא האדם אלא להתענג. ו...
והדברים האלה של הרמח"ל הם מאוד מאוד עמוקים. דברים עמוקים מאוד, מה שהרמח"ל אומר, שלא נברא אדם אלא להתענג. המסבירים, המפרשים של הרמח"ל, שהכוח הבסיסי ביותר והעמוק ביותר בנפש האדם זה הרצון והצורך לקבל תענוגים. כך נבראנו. אנחנו נבראנו מתוך צורך, אז למעשה זה יסוד הנשמה של האדם היהודי. היסוד של הנשמה של האדם היהודי זה שהאדם חייב לקבל תענוגים. הבחירה שלנו זה לא אם נקבל תענוגים או לא נקבל תענוגים. אדם לא יכול להגיד, אני בוחר לא לקבל תענוגים. אין כזה דבר. אין כזה דבר אמיתי. אדם יכול להגיד את זה, אבל זה לא אמיתי. אלא הבחירה שלנו צריכה להיות מאיפה אנחנו ממשיכים את התענוגים. יש שתי דרכים כלליות שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם לקבלת התענוגים. יש את דרכי הקדושה, כל עולמות הקדושה, התורה והמצוות והתפילה וההתבודדות והאור של הקדוש ברוך הוא מגלה, זה הכל דרך לתת תענוגים לנשמה של האדם היהודי. זה מקום אחד. בשביל הבחירה הקדוש ברוך הוא נתן עוד דרכים. הדרכים שליד או כנגד זה, זה נקרא כל השתלשלות עולמות התאומה. עולמות ומדרגות התאומה זה לתת לאדם תענוגים בצד התאומה. העבודה שלנו פה בעולם הזה, מאיפה אנחנו ממשיכים את התענוגים? לאיזה עולם אנחנו מתחברים? כלומר, לאיזה צינורות שפע אנחנו מתחברים? בשביל הבחירה, קל מאוד להתחבר עם תענוגים של התאומה, קשה להתחבר עם התענוגים של הקדושה. לכן אנחנו נמצאים פה במלחמה מאוד גדולה. כי אם היה קל להתחבר עם התענוגים של הקדושה, בכלל לא הייתה בחירה. כל יהודי ודאי בוחר בזה. כל הקושי שלנו פה בעולם הזה, זה לקבל ולגלות את התענוגים, את העונג ואת הנועם הגדול שיש בענפים של הקדושה. לכן, כל המציאות שלנו פה בעולם הזה, זה מלחמה. זה התמודדות גדולה מאוד עם איזה עונג אנחנו מתחברים, עם איזה סוג של תענוג אנחנו מתחברים. ואנחנו רואים שלפני הגאולה, הקדוש ברוך הוא פתח, כאלה שערים של שפע תענוג שבא מצד התאומה, הכל זה, יש לו שוק, יש לו יריד, ליצר הרע, רק אתה יוצא מהבית. לא, סליחה, זה טעות. כבר בבית, זה לא צריך לצאת מהבית, כבר בתוך הבית, יש לך חלונות, עולמות. רק תיכנס לחלון שלי, אתה יכול להרגיש כבר בתוך הבית את כל החוויות, את כל העושר. אתה יוצא החוצה, זה עוד יותר, וכן הלאה וכן הלאה. מה עומק ההתמודדות? עומק ההתמודדות, להסתכל בזה בפנימיות של הדבר הזה, מאיפה אנחנו מקבלים את התענוג? כי אנחנו חייבים, אנחנו מוכרחים בתענוג, אנחנו אנוסים בדבר הזה. היהודי אנוס בקבלת התענוג. השאלה מאיפה אנחנו מקבלים את התענוג? האם אנחנו מקבלים את התענוג מהעולמות של הקדושה, או שאנחנו מקבלים את התענוגים מהצד השני? קבלת התענוג, הכוח בתוך האדם של קבלת התענוג, זה מה שכתוב הרבה הרבה מאוד בספרים הקדושים. בכל הספרים הקדושים כתוב שיש בכל אדם שתי מידות כלליות. אחד זה נקרא מידת הזכר, ואחד זה מידת הנקבה. מידת הנקבה זה בכל אדם יש את זה. גם באיש יש מידת הנקבה, גם באישה יש מידת הנקבה. וגם מידת הזכר יש באיש, וגם מידת הזכר יש באישה. זה כוחות רוחניים, שנקראים מידת הזכר ומידת הנקבה. מידת הזכר זה כוח הנתינה באדם, שאדם נותן לזולת, זה נקרא, זה אחד הבחינות היסודיות של כוח הזכר. כוח הנקבה זה נקרא כוח הקבלה, כוח קבלת התענוג. אנחנו צריכים לתקן את הכוח שנקרא תיקון התענוג שבתוכנו. שבהתחלה האדם נמצא ברצון שלו לקבל תענוגים, האדם נמצא למטה בארץ, זה נקרא, הכוח לקבל את התענוג, זה נקרא סוד הנוקבה, סוד הנקבה, סוד האישה שבאדם, וזה סוד השכינה, כי השכינה זה הבחינה הזאת, הקבלה של התענוג, שאנחנו אומרים את המושג השכינה בגלות, או שהמקובלים אומרים שכינתה באפרה, השכינה באפר, למה הם מתכוונים? מה כוונת הדברים? הכוונה שנשמות ישראל, כוח התענוג שלהם, קבלת התענוג שלהם נמצא למטה. מה זה למטה? מחפש לקבל את התענוג ממקומות נמוכים ותחתונים, מחפש לקבל את התענוגים מאיזה עוגת קצפת. העוגת קצפת זה סוד קבלת התענוג. יש 15 סוגי עוגות קצפת בשוק היום,
ויש אנשים, סיפרו לי, יש אנשים שקמים בבוקר, איך שהם פותחים את העיניים, הם כבר רואים מוגת קצפת. אחר כך הם פותחים מוזיקה, הם שומעים את הניגונים על הוגת קצפת. הם נוסעים ברכב, הם כל היום רק בוגות קצפת. זה כזה חלומות כאלה שיורדים להם כל הזמן. אז זה רק משל, הוגת קצפת זה משל לתארות העולם הזה. זה כשאדם רוצה לקבל את התענוגים מהתאבות של העולם הזה, בפרט מתאבות גשמיות של העולם הזה, זה נקרא שכוח ורצון קבלת התענוג נמצא למטה. זה נקרא השכינה בגלות. השכינה בגלות זה שהנשמה של אדם נמצאת במקום הזה. אנחנו אומרים שצריך להוציא את השכינה מהגלות, לעשות איחוד קודש בריחו ושכינתה, להעלות את השכינה מהגלות אל העולמות שלה, אל המקום האמיתי שלה. לתקן אותה, להביא אותה למציאות של גאולה. מה הכוונה? בהלכה למעשה אצלנו. הכוונה שאנחנו צריכים לתקן בתוכנו את כוח התענוג, לא לחפש את זה פה, בתאוות הגשמיות, פה בעולם הזה, אלא לחפש את זה, לרצות את זה, לקבל את זה מהקדוש ברוך הוא. להגיד לקדוש ברוך הוא, אני מרגש ממש מכילה, אני כל היום יורדים לי עוגות קצפת לתוך המחשבה, אני לא יודע מה קורה פה, מבול כזה, שעוגות קצפת יש לי. יש לי כל מיני תאוות שיגוניות של העולם הזה. אני לא מעוניין בזה, אני רוצה שהנשמה שלי תקבל את האור שלה, את הנועם שלה ממך ולא מהמקומות הנמוכים. זה נקרא להוציא את השכינה מהגלות, להעלות את כוח הנוגבה, את כוח קבלת התענוג, להעלות את זה מלמטה, להעלות את זה למעלה. כל אחד מאיתנו, כל יהודי, מאיש ועד אישה, מגדול ועד קטן, זה התיקון שלנו. באין סוף מדרגות אנחנו צריכים לתקן את זה. אם אדם יש לו תאווה מהגשמית של העולם הזה, שאנחנו רואים כמה שזה מציף היום ותוקף את אותנו, את התאוות הגשמיות של העולם הזה, צריך להעלות את זה, צריך לתקן את זה. אם האדם יכול להיות כבר אדם מבוגר, צדיק, תלמיד חכם, גם יש לו לתקן את זה. מה, כגון מה? משל, הוא אדמו"ר, אולי הוא מקובל אלוקי, באמת יש לו מדרגות אמיתיות. והרבה אומרים לו, כבוד הרב, כבוד האדמו"ר, ואם הוא מקבל תענוג מזה שאנשים מכבדים אותו, זה נקרא פגם, זה גם פגם בקבלת התענוג. ומהו התיקון של זה? לדעת אין עוד מלבדו. מה זה אין עוד מלבדו? אך ורק, אנחנו רוצים לקבל את התענוג אך ורק מהקדוש ברוך הוא. אני לא רוצה לקבל את התענוג משום דבר בעולם הזה. ואם אני אקבל תענוג מהעולם הזה, אני רוצה לראות שזה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שלח לי את התענוג הזה. כשאדם יודע את זה, אז באמת הוא יכול לאכול עוגה. והצדיקים אומרים את זה. אדם יכול לאכול עוגה ולהתענג בעוגה הזאת, וזה יהיה קודש קודשים. למה? כי הוא יודע שהתענוג שהוא מקבל מהעוגה, זה תענוג שככה הקדוש ברוך הוא רצה לתת לו את התענוג. ובזה אין בעיה, זה לא הסתרה. כל ההסתרה, כל הקלקול זה, שאדם שוכח מי באמת נותן את התענוג. עם מי אנחנו מתחברים? האם אני מתחבר עם פסלים של העולם הזה, שזה באמת דמיונות של העולם הזה, או שאני יודע שמי שנותן לי את התענוג באמת זה רק הקדוש ברוך הוא. זה התיקון של הגאולה. הכל עומד על הנקודה הזאת. והשושנה, מה זה שושנה? שושנה זה סוד השכינה. כך אומר הזוהר הקדוש. בהתחלת הזוהר, הזוהר אומר שהשושנה זה סוד השכינה. אבל זה השכינה, זה מרמז שהשכינה נמצאת בהסתרה. השכינה נמצאת בגלות, נמצאת במקום הלא טוב. לכן, הגימטריה של המילה שושנה זה 661. יש עוד דבר שהוא 661, אסתר, נכון. גם אסתר זה 661. שושנה ואסתר זה אותו דבר. מה הקשר בין הדבר? אמרנו, השושנה נמצאת למטה. היא נמצאת בגלות, אסתר זה סוד הגלות. ותלקח אסתר לחצר בית המלך אחשוורוש, ורש"י אומר את המשפט הידוע שהזכרנו אותו בעבר, אמר מרדכי, זה הצדיק, מה לצדק את זאת בחדר משכבו של הערל? איך זה יכול להיות כזאת צדיקה צריכה ללקח לחדר משכבו של הערל? אומר רש"י, זה מדרש, אומר רש"י, ומרדכי הבין, אם צדיקה כזאת נלקחה לחדר משכבו של הערל, לא נלקחה שם אלא כדי להביא את התיקון של העולם. אם הקדוש ברוך הוא עשה דבר כזה מוזר, לקחת כזאת נשמה, כזאת צדיקה, לחדר משכבו של הערל, כל זה בשביל מה? להביא את הגאולה ואת התיקון של העולם. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מי זאת אסתר? אסתר הייתה
מלכה, אישה, שקוראים לה אסתר, אבל היא שורש של כל הנשמות של הדור שלנו. כל הנשמות של הדור שלנו נקרא אסתר המלכה. ביום ההוא אסתר אסתיר פני מהם, והיו לאוכלה. אומר התורה, התורה מנבא ואומרת לנו, יהיה דור שכולם יהיו אסתר. כל הנשמות, כל אחד לפי הבחינה הפרטית והמיוחדת שלו, היא לקח לחדר משכבו של הראל. למה אסתר נלקחה לחדר משכבו של הראל? אני אגיד לכם למה. כי הקדוש ברוך הוא קבע שזה יהיה ככה. זה לא אף אחד עשה, לא אחשוורוש, ולא אמן, ולא מרדכי, ולא אף אחד. הקדוש ברוך הוא גזר גזרה כזאת. זה גזרה, אומר הרמח"ל, בספר, במאמר שנקרא קינת השם צבקות, אומר זה מסודות הבריאה, מסודות הבריאה, שיהיו נשמות שירדו, יהיו אסתר. הם בעצמם יהיו אסתר. ירדו מטה-מטה וילקחו לחדר משכבו של הראל, שזה כל ההסתרות, כל התאוות של העולם הזה, ושם כתוב, ואסתר עושה את כל מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. מאמר מרדכי זה העצה של הצדיק. ותראה, המגילת אסתר כבר מרמזת לנו. איפה התיקון? כאשר הייתה באומנה איתו, אסתר לפני שהיא נלקחה לאחשוורוש, היא נסעה לאומן. זה כתוב במגילה במפורש. היא הייתה באומן. אחרי שהיא הייתה באומן, אפשר להוריד אותה להסתרת פנים, לכל הניסיונות, לכל הקשיים. איך היא זכתה אסתר בעצמה להביא את הגאולה לעולם? כי אסתר הביא את הגאולה. הכל מכוח מרדכי. כי מרדכי מתעלה חצר בית הנשים לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה. הצדיק הולך ועוזר לנו בכל ההסתרות פנים, בכל הירידות האלה. כשהאדם זוכה לקשר ולחבר את עצמו עם הצדיק, ומתוך חדר משכבו של הראל הוא מביא את הגאולה לעולם. שזה סוד מאוד גדול. זה נקרא סוד העלאת השושנה מהרצפה, לשים אותה, להחזיר אותה לכיסא הכבוד. להעלות את השושנה מלמטה, לשים את זה לכיסא הכבוד, פירוש הדבר שהנשמות שנפלו להסתרת פנים, ונלקחו לחדר משכבו של הראל, והתרגלו לקבל את התענוג שלהם מהמקומות הנמוכים של העולם הזה, זוכים לחזור לכיסא הכבוד. אסתר והשושנה זוכים לחזור לכיסא הכבוד. מה זה החזרה שלהם לכיסא הכבוד? לזכות לגלות בתוכנו, שכל אדם זוכה לגלות בתוכו, התענוג והנועם היחידי האמיתי שיש בעולם, זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנו את הנועם שלו על ידי סיבות של העולם הזה. אדם יכול לאכול ארוחה טובה ולהתענג וזה יהיה קודש קודשים. למה זה יהיה קודש קודשים? כי הוא ידע, הקדוש ברוך הוא נתן לי את זה. הקדוש ברוך הוא מענג אותי, בחר לענג אותי דרך סעודה טובה. האדם יכול לפגוש מישהו שמאוד נעים לו. למשל בעל ואישה, מדברים אחד עם השני ונהנים להיות אחד עם השני, זה קודש קודשים. הקדוש ברוך הוא בחר בזה, העיקר תמיד זה לדעת שאני מקבל את הנועם עם התחברות והתקשרות עם התורה ועם הקדוש ברוך הוא. כשהקבלה וההתחברות לקבלת הנועם זה בקשר עם הקדוש ברוך הוא, בזה אנחנו מתקנים את השושנה. זה התיקון של אסתר, זה התיקון של השושנה. בזה אנחנו מעלים את השושנה מהארץ, שמים אותה ומחזירים אותה לכיסא הכבוד. אומר רבנו שהבן מלך האמיתי השיג שכל הגאולה וכל התיקון תלוי רק בעניין של השושנה. זה הסוד של הכל. כל מה שנתנו לנו תורה ומצוות ועצות ואנחנו מתקרבים לצדיק, הכל זה בשביל הנקודה הזאת. כי כל הבחירה וירידת העולמות זה הירידה של קבלת כוח התענוג לעולם הזה, לארץ. וכל התיקון זה להחזיר את זה לכיסא הכבוד. משם באנו, לפני שהנשמה באה לעולם, כל נשמה של כל יהודי הייתה בכיסא הכבוד, הייתה בהיכלות העליונים, קיבלה את כל התענוגים האלה, זה נמצא בתוכנו, בתור רשימו, בתור זיכרון פנימי, זה קיים בתוכנו, וזה אנחנו צריכים לתקן, צריכים להחזיר את זה לשורש העליון של זה.